זה לא שיש לי איזה חיים כאלה מוחצנים, וכאילו אני חיה את הדמות שאני ממש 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 לא. כאילו, אני מאוד, זה מביך אותי. בגלל זה אני חושבת שעד היום לא עשיתי שום דבר גדול, כאילו לא תצוגת אופנה, כי רק הדבר שהכי הטריד אותי בעולם, זה שאני צריך לצאת בצורך תצוגת אופנה, כאילו, למסלול. זה גמר אותי. אני באמת, אני בעולם נורא ביישן. כאילו, אני לא יכולה שהזרקורים יהיו עליו. ואתה יודע, וזה כזה מקצוע שאתה צריך להיות כזה נורא. אתה יודע כמה מנהלות סושיאל מדיה לקחתי? כי הייתי צריכה לעשות כאילו סרטונים שלי, ואתה יודע שאת כולם כאילו, זה כאילו, זה לא, זה, את כולם פיתרתי, כי כאילו אני לא מסוגלת, גם אתה, בטח אני גם אגנוז לך את כל הרעיון הזה. אין אופציה כזאת. כי אני לא מסוגלת כאילו, אתה יודע, להביא את עצמי לקדמת הבמה. אז למה באת לפה? קודם כל בן אדם, להיות אנושי בעולם של הישגים. אני יואב דגני, יזם סדרתי, מאמן ומשקיע. אחרי שהגוף עצר אותי באמצע המרוץ, יצאתי למסע שאפשר לי להיזכר מי אני באמת, מה המתנות שלי ואיך אני חי אותי עד הסוף. גיליתי שמתנת העל שלי היא בני אדם, לראות אותם, לזהות מה מבקש לצמוח בהם ולדבר איתם בגובה הלב. בפודקאסט הזה אני מארח אנשים שאני מוצא מוצלחים לא כדי לדבר על הגביעים והטייטלים, אלא על מה שקורה בפנים בתוך המסע שלהם. הפחדים, רגעי השבר, המחירים, ההקרבות והרגעים שעיצבו אותם. כי בסוף כולנו בני אדם. אז אם אהבתם, אשמח שתשתפו, תעקבו ותדרגו אותנו. ברוכים הבאים לעוד פרק של קודם כל בן אדם, להיות אנושי בעולם של הישגים. והיום אני שמח לארח את לי עוד, איזה כיף שבאת. תודה שהזמנת אותי, יואבי. אני שמח, אני גם מתרגש כי אנחנו מכירים המון שנים ולא נפגשנו מלא זמן. נכון. אז איזה מזל שיש לי פודקאסט ובת. וואו, מזל שהזמנת אותי, תודה. זה הראשון שלך גם. הראשון בחיים, כן. זה כיף, אני אוהב שאנשים באים לפה, שזה הפודקאסט הראשון שלהם. מרגיש כזה... בתולי. בדיוק, מיוחד. אז נתחיל כזה שתספרי קצת עלייך, מי את, על המסלול שלך, מאיפה התחלת ועד איפה את היום. ותוך כדי אני אציק לכם כל מיני שאלות מביכות. טוב לנו? אוקיי. יאללה. אז אני לי עוד. אני בת 45 וחצי. ויש לי עסק גדול של שמלות קלה. כאילו תמיד מצחיק אותי להגיד, כאילו אני בעלת עסק, זה כזה של עסקנים, אבל לא, אני אומרת שאני כאילו, אני עוסקת בחלומות, ולהגשים את החלומות. וגם כאילו... חלומות של מי? של קלות. אתה יודע, זה נורא, כאילו אנחנו נורא ציניים לגבי זה, כאילו, אבל באמת כאילו כל קלה שבאה עליי כזה, אתה יודע, זה משהו ראשוני, כאילו היא גם כזה מתחתנת פעם ראשונה בחיים, היא בת 24, 25, כזה היא נורא מתרגשת. ועם השנים, ככל שהתרחקתי כאילו מגיל של חתונה וזה, ואתה יודע, עברתי דברים בחיים, אז אני כאילו מבינה שאני כזה ממש חלק מהחלום הזה. ואני פה כאילו, אתה יודע, להגשים להם את החלומות. בתחילת הדרך לא הבנת את זה? לא, כי הייתי כאילו, כשפתחתי לא הייתי נשואה, כאילו לא, הייתי כזה רווקה הוללת. ואתה יודע, זה היה מבחינתי כאילו, אתה יודע, עוד יום עבודה, גם אתה יודע, שאתה צעיר, אתה לא רגיש לדברים האלה. והקלות היו כאילו בגילי, או אפילו יותר מבוגרות ממני קצת. התחלתי בגיל כאילו נורא צעיר, את הדבר הזה. כמה שנים את עושה את זה? 18 שנה. וואו. וואו, כאילו, אימא לאלת, אני לא מסוגלת, אני פתאום חושבת שסיימתי שנקר לפני 21 שנה. זה כאילו, טורף. יואו, איזה סקנה. זה כבר קריירה. זה כבר עוד שנייה, אני בפנסיה, יואבי. אז רגע לפני שנחזור, איך בכלל הגעת להיות מעצבת שמלות קלה? מאיפה התחלת? אז באמת אמרת רגע שלמדת בשנקר. סיימתי בשנקר. האמת היא שבשנה האחרונה, הייתי צריכה להגיש את התיק עבודות שלי לאיזו תחרות נורא כאילו חשובה כזאת. וזו הייתה שנה שכלום לא, הכל התחרבש לי בה. כאילו, זו הייתה השנה שכזה הגעתי לפרויקט גמר שלי, כאילו נורא לא מוכנה. זה היה סיוט. ויצא לי כזה, שיצא לי פרויקט גמר, כזה מאוד לא עני כל כך, כאילו מין כזה, כאילו קצת, כזה מין, לא סטריטוור, אבל משהו כזה שהוא לא, תמיד בשנקר כאילו עסקתי בפרויקטים כאלה נורא גדולים מהחיים, נורא קוטור כזה, נורא מיוחד, נורא עבודה סיזיפית כזאת, וכאילו הפרויקט גמר כזה היה משהו נורא קליל כזה, נורא פן.
אבל למה? כי לא היה לך זמן? או... לא, לא יודעת, כי פשוט שם זה הוביל אותי. אתה יודע, אתה כאילו חצי שנה אתה רק חוקר וחוקר וחוקר. לא יודעת, אני הרגשתי שכאילו זה לא אני, וכשאתה מגיש רגע לפני שאתה תופר את הפרויקט, אתה מגיש אותו כאילו, אתה מגיש מין בוק כזה של של הסקיצות והאווירה, וכזה, כאילו הגשתי אותו כזה, באתי, טוב, נו, קחו אותו, והתקבלתי לתחרות. כאילו, מתוך 6,000, נגיד, סטודנטים בעולם שמגישים, מכל הבתי ספר בעולם, בוחרים 15, ואני כאילו נבחרתי. וואו. שזה כאילו, אמרתי, אוי, אלוהים, כאילו, איך אני עושה את זה? כי כאילו, אני שונאת את הפרויקט הזה, זה לא משהו שאני כאילו מרגישה שאני גאה בו. בכלל לא התכוונתי. לא התכוונתי, זאת אומרת, לא התכוונתי בכלל להגיש באותה שנה את הפרויקט, זאת אומרת, אמרתי, זה לא קורה. ואז, יום אחד אני בבית ספר. היה טלפון כזה טיפש, אתה מכיר את הטלפונים האלה, הקליפסים? ואני רואה כזה מספר מחול, כן. מספר מחול, הנוקיה שלי צלצל, וזה מישהי כזה ממבטא איטלקי כבד כזה, אומרת לי, Hello, לי, I'm talking from the Dior, כזה. ואמרתי לה, ולא הבנתי, והייתי בטוחה, היה לי אז חבר, והייתי בטוחה שכאילו הוא עובד עליי, כאילו מקשר לעבוד עליי. ואני כאילו ניתקתי את השיחה, ואז התקשרה שוב, אמרתי, רגע, אני לא הבנתי כאילו מה באנגלית, כאילו, כמובן. ואז אמרתי, תשמעי, אני המנהלת סטודיו של ג'ון גליאנו, אני כאילו הארט דירקטורית של הסטודיו, וראינו את התיק עבודות שלך, אני אחת השופטות בתחרות, לא יודע, לפני התחרות בכלל. ואני רוצה שתבואי לעבוד בדיור. כזה, אמרתי, טוב, ניתקתי את השיחה, רצתי לראש החוג, אז זה היה תמר יובל ג'ונס, שכזה בשנקר זה תמיד היה כזה מחולק הייתה את לאה פרץ, שהייתה באמת אהובת ליבי, שהייתה ראש החוג, אבל היא הייתה כזה בשנת שבתון, היא נסעה לקולומביה עם בעלה, והחליפה אותה ראש החוג תמר יובל ג'ונס, וכאילו לא הייתי מאנשי תמר יובל ג'ונס, זה כזה, יש לך תדמית המיליה שלך, ואז היא כזה, אני אומרת לה, תמר, את לא מאמינה, התקשרו לה עכשיו מדיור, ורוצים שאני אבוא לעשות שם סטאז' בדיור. כזה, ואז כזה יושבת אחורה, היא אומרת לי, את? לא יכול להיות. עכשיו, אין יותר מעליב מזה, כאילו, זו תשובה כאילו מגעילה. אבל אמרתי לה, כן, תשמעי, כאילו זה, אני, לא עבדו עליי, כאילו, התקשרה עליי פעמיים, באמת הייתי בטוחה שזה כאילו בדיחה, כאילו, הייתי סטודנטית בשנקר בישראל, מה דיור, שמה דיור, כאילו, לא... ואז אמרתי לה, תקשיבי, תמרה, כאילו, זה ממש רציני. ואז כאילו, אתה יודע, ואז התחילה השלב שכאילו, של לתפור את הפרויקט גמר. ואז נסעתי באמת באותו קיץ לאיטליה, לטריאסט, זו תחרות שנקראת ITS, International Talent Support, שבעצם כל מי שמגיע לשם, כאילו, הופך להיות כזה, כאילו, מושכים אותו לאן שהוא מאוד שווה, כי זה, כאילו, מבחינתם עשו סינון כזה נורא גדול של כל הסטודנטים בשנה הזאת, וכל מי שמגיע לשם, נגיד היום, אחד החברים שלי מהתחרות, הוא היום כאילו מעצב של בלנסיאגה, כזה. כאילו, זה באמת אנשים... החסות הראשית זה היה של דיזל, ואני לא זכיתי בתחרות, בסדר, זה לא משנה, אבל כאילו משכו אותי לדיור, וכזה ראשון לינואר טסתי, נחתתי בפריז. בת כמה היית? בת 25. נחתתי על הספה. את מבינה בכלל באותו רגע את האירוע? או שאת פשוט כזה לא, זורמת עם תקשיב, שאתה בן 25 ואתה סטודנט בשנקר, גר עם ההורים, כזה, אתה לא מבין, רק היום אני כאילו בכלל קולטת כאילו מה עברתי שם. כאילו לקח לי כזה המון שנים להבין, כי גם כשהייתי שם, כאילו כזה, בכלל לא ניסיתי כאילו, והציעו לי להישאר שם, כן? הציעו לי, באתי לשם בתור סטאג'רית, לתקופה של חצי שנה. ויום אחד כאילו גם קראו לי לשיחה, ואמרו לי, תשמעי, יש לנו תפקיד בשבילך. אנחנו רוצים שישארי לעבוד בדיור, בתור זאתי שעושה את הסקצ'ים ללקוחות VIP. כאילו, הבתי אופנה האלה בעצם לא מוכרים ממש בגדים. כאילו, מוכרים, אתה יודע, את כל האקססורי וזה, ועושים את הכסף שלהם הגדול מלקוחות VIP. כאילו, מאיזה נסיכה סעודית שבאה, ואבא שלה אמר לה, נעשה לך שמלת כלה בדיור. ואז נגיד, זה עולה איזה 1.5 מיליון יורו. אז נגיד, אני באה ואני מציירת את הנסיכה החמודה הזאת, בסמלה שלה, וכאילו, כזה, זה עבודה כזה מול לקוחות VIP הם נקראים. והאמת היא שכאילו, זה מצחיק לומר, אבל דיור, כמה שזה נשמע לך כאילו המקום הכי גדול בעולם, זה כאילו בערך משרד כמו כאילו החלל
וכאילו, ובסוף אתה יושב בחדר כזה קטן, באמת, זה מעט מאוד אנשים שעובדים בדיור, כאילו, יש בן אדם אחד שאחראי על כל התיקים, בן אדם אחד שאחראי על כל הנעליים, בן אדם אחד שאחראי על האקססוריז, כאילו, זה מקום מאוד קטן. זה כאילו... עוד יותר מעצים את ההישג הזה של להגיע לשם, ושגם מציעים לך להישאר שם. נכון. אבל אז, כאילו, בתור ילדה בת 25, לא הערכתי את אולי בגלל שכזה, באתי כזה ממקום בחיים הכל בא לי, נגיד, יחסית אולי בקלות. אז גם זה היה נראה לי כזה כמו, אתה יודע, עוד תקופה כזה, הייתי בפריז, וואי, זה כיף, אבל כאילו לא, היה לי אז בן זוג שעשה לי את המוות. וכאילו, בכלל לא, זה לא היה אופציה כאילו להישאר שם, כאילו, אמרתי, מה, אני חוזרת הביתה לחבר שלי, כאילו... זו הייתה הסיבה שוויתרת על להמשיך שם? אני חושבת אני כאילו אומרת כן, כאילו, זה מה שזכור לי. אני לא ראיתי את עצמי כזה עובדת, זה בדיור, כאילו לעבוד בדיור, שוב פעם, היום אם היית אומר לי, אולי הייתי לוקחת את זה בשתי ידיים, כאילו זה... אבל אז זה לא היה מקום כאילו כזה קסום, זה היה מקום באמת כאילו, זה כאילו די ג'וב, זה... כשהייתי סטאג'רית, אז הייתי סטאג'רית בצוות של ג'ון גליאנו, הוא אז היה מהצוות הראשי, והיה לו ממש סטודיו נפרד מדיור, במקום קסום כזה באיזה אזור בפריז, ברודה אברון, זה כזה ברובע של כל העובדים הזרים, הממש הארדקור, אתה כאילו מגיע ברכבת ונחתת באוגנדה פתאום, באמת, כאילו. ואתה נכנס לסטודיו כזה קסום, זה היה מבנה מטורף, של 4 קומות כזה, מבנה שקוף, משהו מדהים, כאילו, זה היה מקום נורא קסום, והיינו מסטאג'רים, זה היה תקופה כמו ללה-לנד כזה, באמת. אבל אז פתאום המעבר לדיור, ושלחו אותי לדיור, כאילו כל הזמן כזה, לקראת סוף הסטאז' שלי, כזה, כל מה הייתי עושה פרויקטים בדיור, וזה כזה מקום כזה שאנשים נורא צרפתים כאלה, אתה יודע, צרפתים כזה מבית, כאילו צרפתים אמיתיים, לא נחמדים, חמורי סבר כאלה, אתה יודע, ופתאום אני כאילו מישראל, אתה יודע, עם כל החום שלי מגיעה, ואני בת 25 ואני מגניבה, וכאילו, ופתאום כזה, אתה צריך להיות נורא, כאילו, מפסון כזה, ואני חושבת שבסוף, כאילו, הסיבה היא לא הייתה שהחבר, כאילו, אני מאמינה שאולי היינו מתגברים על זה איכשהו, אבל לא, רציתי לחזור הביתה, כאילו, אחרי חצי שנה זה כזה כבר היה... אם היו שואלים כל אחד אחר שהיה איתך בשנקר, אם הוא יקבל את הדבר הזה, אם הוא קופץ עליו, מה הייתה התשובה? ברור, נראה לי שכן, מה? כאילו לא... ולך זה בא כזה בקלות, בכלל לא התכוונת? כאילו הכל כזה היה כזה על הדרך, וזה הצליח, תקשיב, גם כשהייתי... יכול להיות שגם לא הערכת את זה בגלל שזה בא לך ככה כזה על הדרך? לא, אני הערכתי את זה מאוד, כאילו, שוב, גם זה לא היה אף פעם חלום חיי, כאילו, אתה יודע, זה פתאום יום אחד אתה מקבל טלפון, אז בכלל, אתה יודע, אנחנו מדברים על כאילו משהו שקרה לפני... 20 שנה. 20 שנה, וזה לא כמו היום שהעולם כזה פתוח, ואתה בטלפון, ואתה רואה ואתה רואה כאילו בדיור, מה קורה בדיור, וזה לא היה חלום, זה היה כאילו חלום רחוק, כי פעם, מה היית מדפדף במגזין, וזה היה כאילו רחוק. אבל אולי זה לא היה חלום, כי זה בכלל לא היה משהו שנראה מושג. זה לא היה בכלל משהו נתפס, זה לא היה נתפס, אף אחד לא עשה את זה לפניי, כאילו, בכלל כאילו לא, כאילו, אתה יודע, זה לא, היום, כשהיום כשאתה יושב עם הטלפון, אז אתה חולם כל כך הרבה, כי אתה כאילו, אתה רואה את הכל כאילו, אתה גולל, ואתה כל היום רואה, וזה נראה נורא כאילו קרוב, ואתה אומר, מה, מחר אני בדיור. אבל זה היה באמת משהו כאילו, באמת גדול מהחיים. שם עבדת קשה? מאוד. עבדנו כאילו, אצל ג'ון גליאנו, זה היה לעבוד, עבדנו על 3 תצוגות אופנה. שם הרי כאילו, יש המון, כאילו, הם מוציאים קולקציות כל איזה 3 חודשים, ועבדנו על תצוגות, וזה כאילו באמת עבודה כזה מהבוקר עד הלילה, שכזה מונית ב3 לפנות בוקר אוספת אותך הביתה כבר, כאילו הולך לישון, כאילו מחר ב7 צריך לחזור. כן, זה עבודת נמלים ממש, כאילו עבדנו מה לקחת משם להמשך הדרך? א', לקחתי משם עצמאות, כי כאילו נחתתי, בחורה ב-25, זה לא כמו היום, לא טיילתי מלא בעולם, כאילו, אתה יודע, הייתי כזה בלונדון, אבל פתאום, אתה יודע, לעבור לגור לבד בפריז, אפילו לחפש דירה, כאילו לקח לי איזה חודשיים, ישנתי אצל חברים על הספה, זה היה סיוט של החיים, ולקח לי למצוא דירה, כאילו, אתה יודע, עברתי שם, ראיתי דברים, כאילו,
אתה יודע, הייתי הולכת לעבוד בבוקר בסטודיו, ובלילה הולכת לחפש דירות. זה היה כאילו תקופה, אימא'לה, אני לא מבינה שעשיתי את זה בכלל, לידה בת 25, קורימים, כאילו נחתתי בפריז, במינוס 5 מעלות. כזה, לא, זה הזוי, זה נראה לי כאילו, איך עשיתי את זה בכלל? עכשיו, זה לא שהיה לי איזה גב כלכלי ואבא ששכר לי דירה, זה כאילו באמת היה, קיבלתי שם, אגב, 400 יורו לחודש, כאילו זה הסכום שקיבלתי. יפה. אני זוכרת כזה, סבא וסבתא שלי כזה, כל פעם היו ממלאים לי את החשבון בנק, קצת ההורים שלי, אבל זה לא, זה היה כאילו, זה מוזר, היום אני מסתכלת על זה אחורה, זה באמת כאילו משהו כזה, כאילו, אני גאה בעצמי שעשיתי את זה. זה לא הייתה תקופה קלה. אוקיי, אז חזרת לארץ. אגב, גרתי, כי אחר כך שמצאתי דירה מהממת, זה היה בבניין של, כאילו, זה היה בשכונה של ערבים, כאילו, זה היה שכונה לבנונית. לא, הייתי בבניין, כאילו, כולם ערבים. זה הייתה תקופה אחרת, נגיד, היום בחיים זה לא היה קורה, כן? אבל אז זה ממש הייתה שכונה לבנונית, כאילו, זה היה כזה בבסטיל, וכאילו, ממש כל הבניין היה, הקצב, אתה יודע, המאפייה, הכל היה כאילו של ערבים. כאילו, כן. שרדת לספר. אז חזרת לארץ, את אומרת, בעיקר בגלל החבר. כן, אגב, נפרדנו אחרי שבועיים. קלאסי. ברור. לא יכול לסבול אותו. ואיך זה ממשיך משם? ואז אחרי שחזרתי, כאילו, מפריז, אתה יודע, אתה באמת אחרי חצי שנה בפריז, בדיור, ג'ון גליאנו, כאילו, אתה יודע, אוקיי, מה קורה עכשיו? אז האמת היא שכאילו, ההורים המדהימים שלי אמרו לי, כאילו, עזבי, אל תעשי כלום. שזה מדהים להגיד, כי כאילו, אתה יודע, גם חזרתי אחרי פריז. וגם, כאילו, א', חזרתי להורים. כאילו, לפני זה קצת גרתי, זו תקופה כזה מחוץ לבית, ממש תקופה קצרה, אבל חזרתי כזה להורים. והחברה הכי טובה שלי בדיוק סיימה לימודים. ואמרנו, כאילו, שאנחנו כזה קוראות את העיר ואת החיים, הייתה אחת התקופות הכי כיפיות שהיו לי, כי זה היה כזה קיץ בדיוק, זה היה כזה חופשה, ו3 חודשים לא עשיתי כלום. האמת היא שזו הייתה התקופה היחידה בחיים שלי שלא עשיתי כלום, כאילו מעולם, כי גם כשסיימתי צבא, נסעתי לטיול בזק כזה, הצטרפתי לחברות שלי לדרום אמריקה לחודש, וחזרתי ישר לשנקר, כאילו מעולם לא היה לי תחנה בחיים כזה של רגע, כי גם כשהייתי בת 15 וגם כשהייתי בת 16 וגם בת 17, כאילו עבדתי כל קיץ כזה, אז כאילו זו הייתה תקופה כזה היחידה בחיים שלי שהחלטתי שאנחנו כזה gone wild. אז 3 חודשים של קרחנות כאלה. של קרחנות. וים, בריכה, יציאות, בילויים, כאילו כזה. ואז אוקיי, כאילו, הסתיימה לה התקופה היפה הזאת. לאן הולכים מכאן? נכון, ואתה לא מאמין לאן הלכתי. לקסטרו. בדיוק. ואני חושבת, תראה, אני מאוד מעריכה. למה אבל? בדיוק חזרתי, ואח שלי היה אז חבר של אתי וגבי רוטר, והוא כזה דיברו איתו, לא, נראה לי, נפגשנו גם באיזשהו אירוע, ואמרו לי, יאללה, בואי לעבוד פה. והיו לי גם, האמת היא שהיו לי כמה חברים שעבדו, שחר וסגי ויפעת, וכאילו אמרו לי, יאללה, בואי לקסטרו. ובאתי לקסטרו, כאילו, אתה יודע, מפריז, גם, שוב, כשאתה חוזר מפריז, מכזה מקום, אתה לא באמת יכול לעשות משהו, כאילו, זאת אומרת, זה לא שיש איזו אלטרנטיבה פה בארץ, אתה יודע. זה קצת כמו לשחק, כאילו, בליגה האנגלית, ואז לחזור לשחק בארץ. נגיד. כזה כדורגל. סוג של, כן. כן. כאילו, באמת, אין משהו שיכול לפצות על זה, או להשתוות לזה, זה כאילו, אז חזרתי לקסטרו, כי א', הייתי חייבת את המסגרת. גם כאילו, בדיוק חיפשתי דירה, ועברתי לגור לבד, ואתה יודע, אני גם בנאדם שאוהב נורא מסגרות, זאת אומרת, אני בנאדם שאם קם בבוקר בלי מטרה, זה הסוף של החיים שלי. באמת, אני לא מסוגלת, אני לא יכולה להיות בחופש. באמת? באמת, באמת. מה קורה אם את עכשיו יוצאת לחופשה? אני אף פעם לא בחופש. למה? כי אני תמיד עובדת. כאילו, כי ככה זה, לא יודעת, אני לא מסוגלת. איך היום בבוקר, א', אני בנאדם שקם ב5 בבוקר, אז תחשוב שהימים שלי כאילו נורא נורא ארוכים. אז היום, נגיד, הערתי את איה, את הבת שלי, ב7 בבוקר, ואז כזה, חיבקתי אותה, אמרת לי, אמא, באיזה שעה קמת שאת כבר על 100?
אני לא יכולה להיות בחופש. אבל למה? כי מה יש שם? קשה לך להיות בשקט עם עצמך, עם מחשבות? מה? לא יודעת, אני בן אדם כזה את לא יודעת להרפות? גם. אבל גם כאילו, אני באמת נורא אוהבת לעבוד, אני אוהבת לקום כזה עם מטרה בבוקר, מבחינתי נגיד שיש יום חופש, אז כאילו כזה, מה עושים בו? נגיד, אוקיי, הלכתי לים, חזרתי. כאילו, זה לא יודעת. זה מעניין, כי את, תכף ניגע בזה, שתגיעי לרגע שאת פותחת את הסטודיו שלך, אבל את בענף שחווה הרבה עצירות במדינת ישראל. כבר 6 שנים. קורונה, מלחמות, תמיד יש פה משהו. נכון. תמיד האירועים נעצרים. נכון. את עובדת עם קלות. זה מייצר לך הרבה ימים במצטבר שאת לא קמה לעבוד. אז קודם כל, התקופה היחידה, נגיד, שהרגשתי שהיה איזה סוג של חופש רגע ועצירה כזאת מוחלטת, זה היה בקורונה. וזו הייתה תקופה כזאת, זה מצחיק, כי ראיינו אותי, עשו איזה כתבה, לקחו כמה מעצבים. אני זוכרת, סמדר שיר עשתה לנו כזה לידיעות, ואיזו יחצנית, לא משנה מי, הביאה אותי כאילו לכתבה גם, ויצאה שכל כך ננזפתי אחרי הכתבה הזאת, כי אמרתי בעצם רצו לעשות מין כתבה כזאת שכאילו כמה הקורונה זה גרוע וכמה הממשלה לא תומכת באנשים. יצא שכאילו מגיעה להיות ואמרתי, וואי, אז בונה, זו התקופה הכי כיפית בחיים שלי, זה כאילו, זה גרם לי רגע לעצור. אין לי שום דרך אחרת, כאילו, אני קמה בבוקר, לא הולכת לעבודה. אין חתונות, אין קלות, אנחנו נמות ממחלה חשוכת מרפא, כאילו. וכאילו זה באמת, אתה יודע, גרם לי רגע לעשות סטופ אמיתי בחיים, כאילו לפחות, אתה יודע, בסוף הלכתי לעבודה, זאת אומרת, זה לא שזה היה תקופה של יותר מדי זמן, אבל בתחושה שלי, נגיד, זה היה איזה 3 שבועות כזה, לפחות בהתחלה הפחד, אתה יודע, שאנחנו הולכים למות מהמגפה הזאת, ובאמת היינו בבית, והיה לנו שדה ענק מעבר לבית, כאילו עם כזה ביצות חורף וזה, ופשוט כל יום היינו עושים טיולים, משפחתיים, עם הכלבה. אבל איך? זה נוגד את מה שאמרת לפני רגע, שאת לא יכולה לא לקום לעבוד, לא לקום עם מטרה. בסדר, אבל לא יכולנו לצאת מהבית, היה סגר. נכון, אבל את אמורה כאילו להשתגע, ואת אומרת, דווקא יצאתי ברעיון בקטע של הכל סבבה. נכון, אבל זו הייתה התקופה היחידה באמת בחיים. שוב, זה לא חופש, זה לא שנסעתי לחופש ובטן גב. זה פשוט הכריח אותי לא לעשות שום דבר. עכשיו, זה לא שלא עשיתי, אתה יודע, קמתי בבוקר, הבישולים, אפיית חלות, לחמניות, פיצות. זאת אומרת, החלפת את העבודה בעבודות בית. ברור, כן, לא, אני באמת, כאילו, נגיד, אחד הדברים שתמיד גיא בעלי אומר לי, הוא אומר לי, יו, אתה חייבת רגע לשבת. אני לא יכולתי, אני לא יושבת, אני כאילו, לפעמים אני מגיע, נגיד, פתאום 10 בלילה, אני אומרת לעצמי, יו, כאילו, לא ישבתי היום בבית, לא, כאילו, אין לי את הקטע הזה של לבוא הביתה ורגע לשבת מול הטלוויזיה, או... ואת לא יודעת להגיד למה. אני חושבת שאני פשוט בעם כזה, כאילו, אני בדוינג כל הזמן. ובבינג? פחות. כן, פחות. צריך לעצור בשביל להיות בבינג. מי אמר? אני. בדיוק רגע שאנחנו עושים את העצירה הזאת, ואנחנו יכולים רגע להסתכל על הדברים, להבין, לתכנן, לשאול שאלות. כן. כל עוד אנחנו בדוינג, אין לנו רגע לעשות את הדבר הזה. נכון. לא חשבתי על זה, כאילו, זאת אומרת, לא שלא חשבתי על זה, אבל תראה, אני חושבת שאנשים מגיעים למקום של שאלת שאלות כאלה גדולות על החיים, כשמשהו מציק להם. אבל אני לא מרגישה שכאילו כרגע, זאת אומרת, העשייה נורא טובה לי, ממלאת אותי, כאילו, נגיד, השנה, פעם ראשונה שעשיתי את תצוגת אופנה, אחרי המון שנים, כאילו, בתעשייה, והזדמנויות שהיו, כאילו, לאורך הדרך, שאף פעם לא עשיתי את זה. למה דווקא השנה? כי יכולתי. זאת אומרת, כמעט לא, זאת אומרת, בהגדרה, זאת אומרת, כי כמעט לא יכולתי בגלל המלחמה והכל, אבל בהגדרה, כי כאילו, זה הגיע השנה הזאת, שרגע הגעתי למצב שאני יכולה להרים תצוגה כזאת, עזוב את הפן הכלכלי, כאילו, שזה בור בלי תחתית, אבל האנשים סביבי, כאילו, הרגשתי שיש מספיק כוח, כאילו, להרים את הדבר הזה, כי זה באמת, זה אופרציה לא נורמלית. לעשות את זה, לבד. אז גלשנו קצת, ספרי רגע קצת על הסטודיו. מתי את מקימה אותו? היית בקסטרו? הייתי בקסטרו. אוי, אחר כך אתה תערוך את זה? לא.
אז הייתי בקסטרו, וזה הייתה, וואי, שנה קשה נורא, כי א', זה היה אחרי פריז, וזה היה אחרי שהייתי 3 חודשים בחופש אמיתי, ואני לא אשכח, היום הכי קשה בחיים שלי שהיה לי בערך, זה שהגעתי כזה, נורא כאילו שמחה וטובת לב לעבודה, שזופה, בגדים לבנים כזה, ואני ועוד חברה עולות במדרגות, ואני כזה אפילו עם שקית של זרה, אולי עם אוכל לעבודה, אני לא יודעת משהו כזה, ואנחנו פוגשות את אתי רוטר, והיא צורחת עלינו, כאילו, מה אתם חושבות שאתם בחופש פה, אתם בעבודה? כאילו, עכשיו, לא... זה כאילו קיבע אותי ברמות שאני לא יכולתי... זאת אומרת, אז הבנתי זאת אומרת, זה לא שעזבתי את העבודה, אבל אז הבנתי שאני לא יכולה לעבוד בקורפורייט, כאילו, זה לא בשבילי. כאילו, לבוא כל בוקר ולעבוד בשביל מטרה כלשהי שהיא לא משרתת את המטרה שלי. היה לי נורא, זה קיבע אותי, כאילו, זה היה ממש יחסית בהתחלה שהייתי, וזה כל כך קיבע אותי, כי כאילו אמרתי, רגע, אני בעיה כזה של חופש, לפחות כאילו, עד עכשיו כזה הייתי, כזה עשיתי כזה מה שאני רוצה, ופתאום אומרים לי כאילו מה ללבוש. לא בסדר שבאתי כאילו שמחה על העבודה, שזופה, יפה, לא יודעת. וזה קיבע אותי כאילו מאוד, וזה גרם לי להבין שאני כאילו לא יכולה להישאר שם יותר מדי. והייתי שם כמה חודשים, כאילו לא חושבת שאפילו סגרתי שנה. ואז הלכתי לעבוד בסאקס. האמת היא שזו הייתה תקופה מדהימה בסאקס, כי היה לי חיבור מדהים עם אילן ורונית, שהם היו הבעלים של סאקס. לא האמנתי שאני אצליח להיות שם שנתיים, כי כאילו נורא, האמת היא שכבר בקסטרו, כאילו, קצת הרגע נלך אחורה, איך שחזרתי מפריז, אז בת של חברים הכי טובים, ממש כמו אחותי, התחתנה, ומן הסתם כאילו היה ברור שאני אעשה לה את השמלת כלה. ועשיתי את השמלת כלה, הייתה לה שמלה מדהימה. כאילו, לא נשכח, אנחנו נקוד בדים, קנינו בדים באיזה 10,000 שקל, רק בדים. ואז החברה השנייה הכי טובה שלי התחתנה. ואז גם לה עשיתי את השמלה. ואז כזה פתאום כזה, עבדתי בקסטרו אז, והתחילו כזה, פתאום אחת מקסטרו התחתנה, אז עשיתי את השמלה. וזה היה כזה מאוד מאוד בקטנה. כאילו שם נזרעו הזרעים בעצם. כן. ואז כשסיימתי לעבוד בקסטרו, אז התחלתי לעבוד בסאקס. למה בעצם הלכת לעבוד אבל במקום אחר? אם כבר בקסטרו הבנת ש... כי לא הרגשתי שאני עוד יכולה להקים עסק של שמלות כלה. זאת אומרת, זה גם בכלל לא... אז, לפני 20 שנה, להקים, כאילו, אז שמלות כלה זה היה כזה די, אוי, מי עושה שמלות כלה? זה נורא, זה היה כזה תעשייה כזאת של כל מיני מעצבים שלא משנה, אני לא אגיד את שמם, כי זה לא רלוונטי, אבל אז זה היה כזה, וואו, שמלות כלה זה כזה הכי... אם אתה מעצב אמיתי, אתה לא עושה שמלות כלה. וזה היה כזה רגע... עשיתי את זה כי זה, כאילו, עשיתי את זה כי זה היה לי נורא כיף. וזה היה כזה גם כזה קצת, אתה יודע, כאילו כסף מהצד. וזה היה כזה לחברה וחברה, וכאילו זה היה מובן מאליו שאני עושה את השמלות. ואז כאילו עברתי לעבוד בסאקס, שדווקא שם נתנו לי נורא לפרוח, כאילו הם נורא סמכו עליי, ופתאום הייתי כאילו מעצבת. ורגע התעסקתי באמת בעיצובים, נסעתי המון לחול אז, כאילו להמון מפעלים, בהונג קונג ובסין ובפורטוגל, וזה היה כזה תקופה מדהימה. נורא התחברתי עם רונית המעצבת, כאילו הבעלים והמעצבת הראשית, היה לנו כזה חיבור כזה כמו של אמא ובת, היא מבחינתי כזה לימדה אותי המון ממה שאני היום. אני עד היום, אנחנו חברות נורא טובות, אני אוהבת אותה, באמת יש לי פינה חמה מאוד בלב. הייתה תקופה שכאילו באמת פרחתי, הייתי שם 2 מרגש אותך לדבר על זה. למדתי שם המון, באמת, זה היה חתיכת בית ספר. זה היה בית ספר, כי בשנקר אתה לומד כאילו המון דברים כזה להוציא מעצמך. אבל בסאקס כאילו באמת למדתי כאילו להביא את מה שלמדתי לתכלס כאילו לשטח, אתה יודע, להיות כאילו בן אדם בוגר רגע. כאילו להפסיק עם השטויות וכאילו, אתה יודע, לעצב קולקציות שאחר כך אתה צריך לראות אותם בחנויות, וזה היה תקופה מהממת. אבל מה שקרה זה אתה זוכרת אדם סינגולדה? ואז כזה היה רגע שאולי כאילו הייתי אמורה לעבור לגור בניו יורק. וכזה הבנתי שאני צריכה לעזוב את סאקס, כי כאילו אני צריכה לעבור לגור בניו יורק. מה שבסוף לא קרה. כי יום אחד נסעתי עם אמא שלי בדרום תל אביב, ברחוב אבולעפיה, אז היה את בית קסטיאל הגדול,
והייתה פתאום כזה בצד חנות להשכרה כזה עם שלט. היה שם חנות עתיקות, אבל היה כזה על הדלת כזה שלט. וזה היה, זה ממש אני לא אשכח, כי זה היה כאילו כבר בתקופה שכאילו כבר הרסתי את עצמי לניו יורק. ואז אמרתי לאמא שלי, תעצרי מהר, רגע, תחזרי כאילו אחורה. אמרתי לה, אמא, זאת החנות שלי. כאילו, זה היה מה זה החלטה שרגע זה, כאילו, זה לא היה בתכנון, בשום שלב, כאילו, שאני פותחת חנות, כי כאילו, למה שנפתח חנות פתאום? כאילו, זה היה מוזר. איזה רגע יפה. כן. זה כזה ממש כמו בסרטים. זה היה כמו בסרטים, כי נכנסנו לחנות, ואמא שלי הכירה את הבעלים, זה היה מישהו שהקים חנות עתיקות, חנות עתיקות מדהימה, וואו, זה היה את הפריטים הכי יפים שראיתי בחיים, והחנות עצמה הייתה נורא מיוחדת כזאתי, ואמא שלי הכירה את הבעלים, וכזה התחלנו לדבר, ופה, ושם אמרתי לו, תקשיב, אני מחר באה לחתום חוזה. בלי שאת בכלל מבינה שאת הולכת בלי שיש לי, אין לי סמלה, אין לי כפתור ביד, כאילו, אני אמרתי את אמא שלי, בוא ניקח, אני לא אשכח, השכירות הייתה איזה 2,500 שקל, כאילו, משהו, כאילו מפגר. עכשיו, גם תבין, לא היה לי שקל בחשבון בנק, זאת אומרת, זה לא שהיה לי איזה משהו, וגם לא שהייתה איזו תוכנית כלכלית. זה הכל היה נורא אינטואיטיבי, כי גם אבא שלי, כפר עליו שאני חולה עליו, הוא פשוט לא, אבל לא איש עסקים, זאת אומרת, הוא איש כזה של עבודה נורא קשה. אבל הוא כאילו לא איש עסקים, לא הייתה לי אף תמיכה מהבית. למחרת, בערך הלכתי... מאיפה הביטחון? אני לא יודעת. יואב, אני באמת, אין לי מושג. כאילו, אני אף לא חשבתי על זה יותר מדי, כי כאילו, התגלגלתי כזה נורא מהר כזה כאילו להצלחה, אז כזה לא רגע, היה לי רגע זמן, זאת אומרת, מבחינתי זה היה כזה הדרך חיים. אמרת איזה מילה, התגלגלתי, ואני חושב שזה, אני שם לב בינתיים בסיפור שלך, שזה... הכל גלגולים. זה נורא מלווה את החיים שלך. במקרה התגלגלתי לסטאז' הזה בדיור, ואז במקרה הכי סידר לי, אז התגלגלתי לקסטרו, ואז התגלגלתי לסאגס, ואז חברה אמרה לי, תעשי לי סמלת קלה, אז התגלגלתי ועוד אחת ועוד אחת, ואז במקרה עצרתי ליד החנות. אנשים בדרך כלל נורא כזה מתוכננים, וחושבים שצריך, ואצלך הכל כזה קורה על הדרך, במקרה. נכון. כאילו, אני בן אדם כזה אין דבר שיותר מעצבן אותי, באמת, או מוציא ממני כאילו את כל האנטגוניזם לתכנון. אני פעם ששונא לתכנן, לא יכולה לשמוע את המילה תכנון, לא יכולה, כאילו עכשיו אני נשואה למישהו כזה, כאילו, כנראה שזה הנוסחה, כי כאילו כשאם אני הייתי צריכה לתכנן את החיים, אז כנראה שזה לא היה מגיע לשום מקום כזה. כי אני כזאת, אני כאילו, בעם כזה שאני כזה נורא, אני זורמת, כאילו, כזה, הכל כזה, בדיוק אתמול לקוחה אמרה לי, יו, איך זה כיף, כאילו, את בעם לא לחוץ, את לא משדרת כזה משהו, את משדרת נורא רוגע. ואני כזאת, כי כאילו, אני אף פעם לא תכננתי את הדברים, תמיד כזה, הכל כזה, שוב, זה לא שזה בא לי בקלות, בסדר, יואב, זה לא נשמע כזה, אבל... אולי זה גם בא בקלות. למה זה רע? לא, א', זה לא רע, אבל אני לא יודעת, כאילו זה כזה, כאילו זה בחר בי, אני חושבת, כל הזה כזה, כאילו זה לא שאני התאמצתי לעשות משהו. אני חושב אני מדבר על זה לא מעט. בסוף כל אחד מגיע לפה עם מתנות שהוא קיבל, וכשאנחנו חיים את המתנות שלנו, אז הרבה פעמים הדברים קורים באיזושהי קלות נטולת מאמץ. מה שאת אומרת? במקרה. זה בחר בי, אבל זה לא במקרה. את חיה את המתנות שלך פשוט מגיל מאוד מאוד צעיר. רוב האנשים בכלל לא מבינים מה המתנות שלהם, או שמגלים את זה בגיל מאוד מאוד מאוחר, ועד אז הם כבר באיזשהו מקום שקשה להם לצאת או לזוז או לשנות, אבל once אנחנו חיים את המתנות שלנו, ואני גם מרגיש את זה היום, אחרי שינוי מאוד גדול שעשיתי על עצמי, את קמה בבוקר ופשוט הדברים קורים מעצמם, ולא צריך את כל המתח הזה ואת כל הקושי. זה פשוט קורה כן בקלות. ואני חושב שזה הסיפור אצלך. את פשוט חיה את המתנות שלך, ואת מה שנולדת להיות, מגיל מאוד מאוד צעיר. א', כאילו, זה כיף לי שאתה אומר את זה. כאילו, זה לא חשב, אני אף פעם בחיים שלי לא חשבתי, כי אני בעם שנגיד לא נוטה לחשוב על עצמו דברים נורא טובים. כאילו, אתה יודע, אני אף פעם לא עברתי תהליך עם עצמי, כאילו, של להכיר בטוב שבי. כאילו, מעולם לא עשיתי את זה. אתה יודע שיש כאלה, כל מיני, אני רואה כזה, שאגב, אני מקנה, פשוט אני לא, כל מיני כזה בנות שהולכות לריטריטים, לא יודעת, יש כזה מין שימוש כזה נורא... את לא יכולה ללכת לריטריטים. זה לא בשבילי. יודעת למה? לא. כי צריך לעצור שם. גם, וגם כאילו צריך להתחבר.
ואני לא בן אדם שכזה... איך אני אסביר לך את זה? בלי שישמע כזה... נכון, יש כזה כאילו חבורה של בנות, כאילו, אז יש לי את החברות שלי כזה, אבל אין לי את המעגל נשים הזה, כאילו, שמקיף אותי, כאילו, אני לא בן עם כזה. ואני תמיד, כאילו, לא משנה, יש כזה יש איזה מין טרנד כזה להשתמש במילה הודיה כל הזמן, אנשים כזה, אני בהודיה, אני בפה, כאילו, זה כזה לא אני, כי כאילו, אני כזה קמה בבוקר, וכאילו, אתה יודע, אני כזה מחייכת, כאילו, אני חושבת שכאילו, הכל סבבה, הכל טוב. אני לא כאילו כל הזמן צריכה כזה להרגיש שאני צריכה להגיד שאני בהודיה, זה כזה... את צריכה להגיד, מספיק שאת מרגישה את זה. עם עצמך על מה שיש לך. אתה יודע, אני כזה... שוב, כשאנחנו יושבים פה ופותחים את זה, אז אני אומרת, וואי, זה כאילו lucky me כזה. אבל... נכון. אבל שוב, זה לא לקי, יואב, אני עובדת נורא קשה, כאילו, זה לא מהמקום הזה. לקי הוא מהמקום שאיזה זכות זאת לחיות את מה שנולדת להיות, מגיל מאוד מאוד צעיר ועד היום. כן, יכול להיות. אתה יודע, יש עוד דברים שאני מרגישה שפספסתי בדרך, אבל... מאז שראיתי את החנות הזאת, ואמרת, מחר בבוקר אני פותחת פה, זאת אומרת, עברו 18 שנים. כן. שאת קמה בבוקר? הלכתי לבנקאית שלי, שהיה לי תמיד מינוסים נורא גדולים, ולקחתי הלוואה, אפשרו לי לקחת 180,000 שקל, וכאילו ככה הקמתי את החנות, כאילו שיפצתי אותה. לקחתי אז גם ברוב חוצפתי פניתי לאדריכל כזה נורא מפורסם וגדול, אמרתי לו, תקשיב, נסטור, אתה תשפט, כאילו, אתה תעשה לי את החנות, עכשיו, זו חנות קטנה, כן, של איזה 20 ומשהו מטר, וכאילו, זה היה זמנים אחרים, זה היה בדיוק כזה, עם בית קסטיאל כזה ממול, כל הרהיטים שהיו מקסטיאל, גם חוצפה, אתה יודע, יש לך 180,000 שקל לעשות את כל הקולקציה והכל, ואני בחרתי לי רהיטים מקסטיאל, ולקחתי את נסטור, וכאילו, ידעתי שפשוט נוצא לעשות את זה, אבל הכי יפה שאני יכולה, כאילו, וזה היה גם נורא כאילו שונה בנוף, בגלל שעד עכשיו כאילו היו כל מיני מעצבים כזה בחצרות יפו וכזה, לא ששוב, לא שזה רע, אבל פתאום כאילו הגעתי וכזה הייתה בשורה כזאת אחרת, כאילו פתחתי לידי את בוטיק ורנר, היה כזה בוטיק כזה נורא טרנדי כזה, גם קצת אחר בנוף. איך לא חשבת, ידעו בכלל על הקיום של המקום הזה, יבואו אליי, לא יבואו אליי? יש לי עכשיו הלוואה שדופקת שאני צריכה להחזיר. נכון, לא חשבתי, בניתי קולקציה, הלכתי לאיזה מישהי בחולון שהיא עשתה לי את כל הקולקציה. היו לי כבר לקוחות, כאילו, זאת אומרת, זה לא שפתחתי ועל הבא בעלה, כאילו, היה לי כבר מאגר של לקוחות שקיבלתי בבית, כאילו, תקופה די ארוכה יחסית, וכזה, היה כבר פיירול כזה סוג של, שאתה יודע, זה לא כאילו פתחתי ורגע, חיכיתי לציפורים שיבואו. הייתה כבר עבודה. זה היה כזה די מתבקש, זה היה כזה רגע, או לעבור לניו יורק, או לפתוח חנות. כאילו, שרוף איזה גשר אחד. היה איזה רגע שם מתישהו שפתאום כן תפסתי את עצמך ואמרת, מה אני עושה? כן, אבל זה לא, כאילו, זה לא רגע משהו שכאילו רגע ישב, אתה יודע, זה היה איזו מחשבה כזאת רגעית, וגם לא היה לי זמן, יואב, היה לי, כאילו, באמת, היה לי רגע, כאילו, הלוואה להחזיר. באמת, כאילו, זה היה, כאילו, וגם הייתה לי מלא עבודה מההתחלה, זה לא היה לי רגע לחשוב, זה היה... וכמה זה היה שונה מלפני לקבל קצת בבית זה היה, הייתי צריכה להקים עסק פתאום, כאילו, עם עובדות, כי אי אפשר כבר היה יותר... לנהל, זה כבר לא רק להיות מעצבת. כן, עכשיו אני אגיד לך משהו, אני מנהלת גרועה ממש. זאת אומרת, לא שאני גרועה, אני פשוט, כאילו, אני מאלה שמאמינים, לפני כמה זמן חברה אמרה לי, תעת, היא אמרה לי משפט נורא, היא כאילו, הם בעלי עסק כאילו נורא גדול, ואיך היא אמרה לי את זה? עובדים זה אויבים בתשלום. זה עניין של גישה. סתם, לא, אבל אני באמת, כאילו, אני נורא טובה עם העובדות שלי, כאילו, אני באמת, העובדות שלי, יש לי עובדות שהייתי מהיום הראשון, כאילו, רוב העובדות שלי, אני חושבת שאין אצלי תחלופה, כאילו, הם כולם איתי מההתחלה, ממש. ולמה זה עושה אותך מנהלת לא טובה? אני דווקא חושב הפוך. שוב, תלוי את מי שואלים. אני בוסית מאוד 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 טובה, פשוט זה אולי פחות כלכלי,
אבל בגלל זה אני אומרת לך, תלוי את מי שואלים. אבל העסק עובד וגדל. אבל שוב, היום אני לא הבוסית הגדולה. יש מאחוריי, כאילו, מערכת, כאילו, משומנת, כי אני גם לא רוצה לעסוק בניהול, זה לא בשבילי. זה בדיוק הפינות שמדכאות אותי בחיים. מדהים. אם אני צריכה להתחיל, או לנהל כספים, או לנהל עובדים, או לנהל משהו שקשור בשורש ניהל, לא בשבילי. כמה זמן לקח לך להחזיר את ההלוואה הזאת ולהיות במקום של, אוקיי, אני כבר מתחילה להצליח? זה יחזיר את עצמו, שוב פעם, אתה יודע, כשהעסק נורא גדל, אז הוא גם גדל כאילו רגע בלי פרופורציה, ואז זה גם לא טוב, כי כאילו אז נכנסנו לבור מאוד מאוד גדול, כי החוסר ניהול שלי, כאילו, אתה יודע, מבחינתי רק בוא נגדל ונגדל. ומי שכאילו עזר לי בסוף, זה כאילו גיא שתחתנתי איתו, שהוא האקסל בבית, הוא עזר לנו עד היום, כאילו הוא עוזר, ומאחורי הקלעים כזה. כמה את אוהבת את זה היום, לעומת ההתחלה? אני היום אוהבת את זה הרבה יותר, כאילו, שוב פעם, זה אחר, אני גם, אתה יודע, גם השתניתי, כאילו, התבגרתי. בהתחלה, זה היה קסום בהתחלה, זה היה מדהים, זה היה כזה, א', היינו חלוצי רחוב אבולעפיה, כאילו, תחשוב, אני 18 שנה באזור, כאילו, מתפתח, ראיתי את כל הגלגולים, אנשים באו, הלכו, מתו, כאילו, ראיתי את כל הגלגולים, זה היה מרגש, זה היה כאילו, ההתחלה הייתה מהממת, כי כאילו, זה היה, שפתחתי, עשיתי מסיבת רחוב, נראה לך שהיום אתה אומר לי, היום לעשות מסיבת רחוב, אני אמות לפני שזה יקרה. כאילו ממש הרמתי מסיבת רחוב, כאילו באו איזה 300 איש למסיבה הזאת, כאילו היום אני מסתכלת, זה היה תקופה כאילו, זה היה רומנטי, זה היה מהמם, זה היה, הייתי בת 26, כאילו... והרומנטיקה הזאת היא נעלמה? לא, היא חולפה ברומנטיקה אחרת, כאילו, אתה יודע, זה אחר. מה היום הדבר הזה שגורם לך להתרגש, שנותן לך את הדרייב? אתמול הייתה אצלי לקוחה, בת נגיד 60 כזה, שבאה לסמלת ערב. עכשיו, אני לא עושה המון ערב, אני עושה כזה, אני בוחרת את הלקוחות שלי לערב, כאילו אני לא, אין לי סמלות ערב למדידה. ואז היא באה אליי, וכאילו על פניו, זאת אומרת, תחשוב, מגיעה לאישה, שאין לה מה למדוד. אין לה שום דבר, אפילו לא סמלה אחת למדוד, זאת אומרת, והיא אומרת לי, תקשיבי, אני עשיתי עלייך, שאלתי את הצ'אט עלייך, וכל, כאילו, וזה היה בסוף הפגישה, היא אומרת לי, וכל מה שהוא אמר לי עלייך, זה כאילו ממש נכון, היא אומרת לי, לא אכפת לי מה שתגידי לי, אני אעשה כל מה שתגידי לי, ואני כאילו רוצה לעשות אצלך את הסמלה. אני לא מדעתי כלום, אני יכולתי איך למדוד בכל המקומות האחרים, וכאילו, ואני רוצה שתעשי את הסמלה, אמרתי, אתה יודעת, את כמו פסיכולוגית. עכשיו, זה משהו שנגיד פעם, לא יכלו להגיד את זה עליי, זאת אומרת, כשהייתי צעירה, והיה לי היה איזה דיבור סביבי שאני לא נחמדה. עכשיו, זה לא שאני לא נחמדה, אתה יודע, כשאתה צעיר ואתה... אולי הייתי קצת כזאת, לא יודעת אם זה שחצנות או אדישות, או... אבל היה כזה סביבית כזה נורא דיבור שאני כאילו לא נחמדה. עכשיו, א', זה לא שאני לא נחמדה... לפעמים, כאילו, פתאום, אתה יודע, הייתה מגיעה לקוחה, ואומרת לי, אוי, דווקא נורא נחמדה, כי אומרים לה, אתה יודע... זה לא שזה הפריע לי, כי א', אני יודעת שאני באה מאוד נחמד, אני פשוט אגיד לך את האמת. אני מאבדת עניין מאוד מאוד מהר, בדברים. כנ"ל גם באנשים, זאת אומרת, אם מגיעה, יכולה להגיע אליי לפעמים, אני אומרת את זה, אתה יודע, זה אולי משהו שצריכה לעבוד עליו, זאת אומרת, אני עבדתי עליו על זה עם השנים, כי אני לא שומעת את זה לאחרונה, אני שומעת דברים נורא טובים, אבל כאילו ברגע שבגלל שמגיעים אליי, ואני לא חנות, אני בן אדם פרטי, רגשי, עברו עליי דברים בחיים, עבר עליי, אני היום במחזור, רבתי עם whatever, אתה יודע. בן אדם. אני בן אדם, כן, ושוב, גם הן פוגשות אותי, הן לא פוגשות מוכרת, אין את הסינון הזה, הן מגיעה בבוקר לעבודה, ובסוף, כאילו, לפעמים אתה יודע, זה כל עניין של חיבור, יש חיבור, אין חיבור, כאילו... וגם בואי נודה על האמת, קלות זה לא הקל בהכרח הכי קל, גם הם באות עם הלחץ שלהם ועם ציפיות. נכון, אבל בסוף, אתה יודע, כשבאות למדוד את השמלות שלי, כאילו זה היצירה שלי, זה הילד שלי, כאילו, ואני נורא, למזלי, רוב הקלות שבאות אליי, כאילו באמת, כמעט הרוב המוחלט,
הן באמת קלות שלי, כאילו, אתה יודע, כי זה לא שאני מפרסם את עצמי, וזה לא שאני חנות על דיזינגוף, כאילו, באמת צריך לעשות מאמץ כדי להגיע אליי, אנחנו לא תמיד עונים לטלפון, זה כאילו קשה להגיע אלינו, זה... אגב, היום אנחנו גם כאילו משלמים כסף על לבוא אלינו, אז זה בכלל כאילו מסנן, ואתה יודע, למזלי, כאילו, כל מי שמגיע אליי, כאילו, היא ממש קלה שלי, זה ברכה, זה מדהים, אני כאילו מודה על זה כל יום, אבל זה לא תמיד היה ככה. אז א', נורא שמחתי כשאתמול היא אמרה לי, את אמרתי, אני לא יודעת למה, אבל כאילו, אני לא מדעתי בו כלום, ואני רוצה שתעשי לי את הסמלה, אני סומכת לך בעיניים עצומות, כאילו, זה נורא כיף, זה לדעת אולי זה הדבר, שפשוט סומכים עלייך. כן, כאילו, היא באמת אמרה לי, את כמו פסיכולוגית, עכשיו, אני שומעת את זה הרבה לאחרונה, אני אראה לך SMS'ים שזה קלה כתבה לי, שאני באמת מרגישה, כאילו, שהעברתי אותה תהליך. זו בחורה מהממת, מדהימה, מושלמת, באמת, אין בחורות כמוה, בסדר? אבל ביטחון, כאילו, עצמי שואף למינוס 20, ואני באמת מרגישה, כאילו, שהעברתי אותה תהליך. עכשיו, אין לי את הכלים, זה לא שאני עברתי קורסים, כל מיני, אתה יודע, NLP או כאלה, אתה יודע, זה כאילו החיים כזה, ובסוף, כאילו, בסוף תהליך שאני מקבלת ממנה, כאילו, מכתבים של את היחידה בחיים שגרמה לי כאילו להרגיש שווה, אתה יודע, מה יותר מדהים מזה? כאילו, הלוואי ואני כאילו יוכל... זה מרגש אותך? מאוד, מאוד. זה כאילו, זה המנוע שלי, כאילו היום. כי, אתה יודע, לייצר שמלות, אני כל הזמן, זה עבודה, אבל בסוף שיש כאילו בנות שבאות ובסוף תהליך, אתה יודע, אומרות לי שפתחתי להם משהו בלב, כאילו, שגרמתי להם לאהוב את עצמן, זה מתנה הכי גדולה שאפשר לבקש. את עושה את הדבר הזה ספציפי המון שנים. אין איזה רגע שאת אומרת, בא לי משהו אחר, חדש, לגוון, לעצב דברים שונים שהם לא שמאלות קלה או ערב? אז קודם כל, כשאני אפסיק לעשות את זה, אני אפנה לטפל בבעלי חיים. או באנשים עם בעלי חיים. כאילו זה אולי אתה לא יודע, אבל אני כאילו קט ליידי ממש. כאילו, משהו שכזה קרה עם השנים האחרונות. ומה שבאמת עושה לי טוב, זה בעלי חיים. כאילו, אני יכולה כאילו לא לישון בלילה מדברים שנחשפתי אליהם. וברור לי כאילו שכשאני אסיים עם השמלות קלה, אני אעבור לבעלי חיים. ברור לך שתסיים עם השמלות קלה? לא עכשיו, אבל לא יהיה לנצח. אבל מתישהו את חושבת שזה ייגמר? לא יהיה לנצח, כן, ייגמר מתישהו. כאילו מרגיש לי שפעם הייתי בגיל של הקלות. אתה יודע, כשהתחלתי הייתי בת 25, הייתי בגיל של הקלות. היום אני כבר כאילו עוד שנייה אימא שלהן. כאילו, היום אני בת 45, יש לי קלות בנות 25, 24, 22, יכולה להיות אימא שלהן. אז זה כאילו כבר מרגיש לי כזה, עכשיו, למרות שדווקא אני כאילו מרגישה שהקולקציות והשמלות כאילו משתבחות עם השנים, זאת אומרת, זה לא שיש פה בעיה, אבל אתה יודע, בסוף כאילו, פתאום אני אומרת לעצמי, די, אני כאילו כבר מבוגרת לזה, זה כזה עולם שייך כזה כאילו לצעירים, עכשיו אני צעירה, זה לא שאני, אבל לא נראה לי שאני אהיה בת 60 ואני עוד יהיה לי את הכוחות ללכת לעשות את זוגות אופנה בניו יורק, טרנק שואים, לפגוש לקוחות, זה כאילו... סיפרת לי לפני שהתחלנו להקליט, שאת כבר מוכרת לא מעט שנים גם בניו יורק, ארצות הברית, ותכף פותחת חנות שלך ראשונה, נכון? נכון. רוצה להגיד על זה כמה מילים? כן. אז אחרי באמת המון שנים שאנחנו מוכרים, אני מוכרת בכל העולם, זאת אומרת, אני לא יודעת אם יודעים, אבל נגיד, השוק הכי חזק שלי זה בסיאול, כאילו בקוריאה. וואו. אני כאילו, אני סלב שם כזה. איך זה קרה? לא יודעת, מאוד אוהבים את המותג שלי. זה קרה שהלבשתי איזה זמרת קיי-פופ כזאתי, במקרה היא לבשה השמלה שלי לאיזה אירוע, הם קיבלו איזה להקה, וואי, לא נעים לי לומר, אני אפילו לא זוכרת את השם של הלהקה, בטח איה, הבת שלי תדע, יותר טוב. היא באמת זה כאילו איזה זמרת של איזה... אבל מה זה במקרה? איך במקרה השמלה שלך הגיעה אליהם? כי אני מוכרת שם, יש לי בוטיקים כאילו שמוכרים אותי, ואיזה זמרת כזו לקחה את השמלה שלי, היה להם אירוע, הם קיבלו תואר כזה, כלשהו מבית המלוכה, ולבשה השמלה שלי, איזה ג'ני משהו קוראים לה. וכאילו זה, וואו, זה התפוצץ מאז.
אז בקוריאה, כאילו, אני ממש... לא יכולה ללכת ברחוב. לא חושב שלא יכולה ללכת ברחוב, אבל אני השנה צריכה לחשוב רגע מה אני עושה עם זה, כי כאילו זה מומנטום כזה, אתה יודע, זה תרבות אחרת לגמרי, זה עולם שאני לא כל כך מכירה. אני פגשתי עכשיו את הלקוחות שלי עם הבוטיקים, כאילו, בניו יורק, וואי, את חייבת לבוא, כאילו, כזה. אז זה גם כאילו משהו שאני מתה לגלות. אני נורא אוהבת, כאילו, שוק כזה שנורא מסקרן אותי, או אחר. אז אנחנו מאוד אני כאילו, המותג שלי מאוד חזק באסיה, גם ביפן, גם בהונג קונג, כאילו, כזה, כאילו, לפעמים אני אומרת, זה לא קשור אליי, איך זה יכול להיות? מה, אני פה מנווה גן כזה, מה, איך זה יכול להיות, אבל... איך זה יכול להיות? לא יודעת, יואב, אני לא יודעת, אין לי תשובה. כי באמת בסוף, לא משנה מה, אני ב3:30 נכנסת לאוטו, עושה באיילון, כאילו חוצה את כל איילון, יורדת ברוקח, וכאילו אני הופכת להיות אימא במשרה מלאה, כאילו, אחי, אני בהנהגת הורים בבית ספר, אני בוועד כיתה, כאילו אני האימא הכי מעורה, אתה יודע, אני חרכתי את כל הגינות באזור, אני כאילו באמת, אתה יודע, זה לא שיש לי איזה חיים כאלה מוחצנים, וכאילו אני חיה את הדמות שאני ממש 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 לא, כאילו אני מאוד, זה מביך אותי, בגלל זה אני חושבת שעד היום לא עשיתי שום דבר גדול, כאילו לא תצוגת אופנה, כי רק הדבר שהכי הטריד אותי בעולם, זה שאני צריך לצאת בסוף תצוגת אופנה כאילו למסלול, זה גמר אותי, יצאו לי הרפסים בכל הפנים, רק מזה, כאילו זה, אני באמת, אני בעולם נורא ביישן, כאילו אני לא יכולה שהזרקורים יהיו עליו, ואתה יודע, וזה כזה מקצוע שאתה צריך להיות כזה נורא, אתה יודע כמה מנהלות סושיאל מדיה לקחתי, כי הייתי צריכה לעשות כאילו סרטונים שלי, ואתה יודע שאת כולם כאילו, זה לא, כולם פיתרתי, כי כאילו אני לא מסוגלת, גם בטח אני גם אגנוז לך את כל הרעיון הזה. אין אופציה כזאת. כי אני לא מסוגלת כאילו, אתה יודע, להביא את עצמי לקדמת הבמה, וזה... אז למה באת לפה? א', כי אתה ביקשת, יואבי, ואתה יודע, אנחנו חברים. וגם זה היה נראה לי מעניין, כאילו הזמינו אותי למלא פודקאסטים בשנים האחרונות, מה שזה נהיה טרנדי. אבל לא יודעת, הרגשתי שאתה רואה, זה חיבור. אז את פותחת תחנות בניו יורק תכף? כן, אני בדיוק אתמול הייתה לי פגישה ראשונה עם המעצבת. צריכה להתחיל לעצב תחנות. זה ניו יורק, זה כאילו... זה קצת מרגיש כמו אותו רגע לפני 18 שנה שהתחלת לעצב את החנות הראשונה. כן, כי כאילו זה ברור לי שזה כזה התחנה הראשונה. תחנה ראשונה מבין? לא יודעת, אולי... מה החלום? להשתלט על כל אמריקה? לא, בואי, לא. תקשיב, מה זה החלום? החלום שלי זה יהיו לי חיים, כאילו, יהיה לי מספיק, כאילו, רווחה, לחיות את החיים שאני, כאילו, באמת, שוב פעם, בגדול אמרתי לך, החלום שלי, כשאני אהיה בת 60, אני אוכל להקים איזה חוות חופש כזאת. ואתה יודע, זה משהו שצריך כאילו לעבוד בשבילו, זה לא... אבל את גם מתארת חיים שהם לא רק סביב עבודה. ב3:30, נכנסת לאוטו, נוסעת הביתה, ואת אימא במשרה מלאה. אתה חושב שזה לא עבודה? זה יותר קשה מלהיות בסטודיו. קודם כל זה מאוד קשה, אבל הרבה פעמים אנשים חושבים שבשביל להקים עסק, עם מלא סניפים, לא יודע, כל העולם, זה דורש 24/7. אוקיי, זה נשמע כאילו אני לא עובדת, אבל... לא, אני אומר את זה דווקא לחיוב. אני חושב שזה דווקא נותן השראה ומראה לאנשים שאין דרך אחת שהיא נכונה. אתה לא חייב למות ולהרוג את עצמך בשביל להגיע לעסק גלובלי ומצליח. נכון, אני רוצה רגע להגיד לך ולהתעכב על זה, כי זה מאוד מעניין, וזה משהו שכזה הבנתי אותו כאילו בשנים האחרונות. א', אני בן אדם של בוקר, זאת אומרת, נכון, יש אנשים של בוקר ואנשים של לילה, ואנשים של בוקר הם אנשים נורא פרודוקטיביים, כאילו, אני קמה ב5, זאת אומרת שיש לי המון זמן. היא קיצה טבעית? כן. מילדות, כאילו, אני כזה בעם שנורא מתרגש לקום בבוקר, אני לא יכולה להסביר לך את זה, בדיוק, זה נורא כיף, כי כאילו, יש רוב האנשים כאילו בעשים לקום בבוקר. יש לך פור על העולם. תחשוב, נגיד גם איה היא כזה בעם של בוקר, אבל נגיד היום הערתי אותו ב7, אז תחשוב שאני שעתיים כאילו עושה דברים, אז א' אני עובדת קצת בזמן הזה, כאילו זה נשמע כאילו אני לא עובדת, אבל אני עובדת בזמן הזה, כאילו אתה יודע, היום אנחנו עובדים באימיילים, באינסטגרם, בלענות לאנשים, אז א', כאילו יש לי את הדבר הזה. דבר שני, כשאני מגיעה לעבודה, אז נכון, רוב האנשים כאילו עובדים 9 שעות,
נכון? כאילו, נגיד 9 to 5, 9 to 6, כזה. והרי בתוך 9 שעות הזה אתה שעה מכין סלט, אתה שעה מכין מוזלי בבוקר, אחרי זה עוד עובדת שעתיים על המחשב, ואחר כך בדיוק מתכנן את הארוחת צהריים שלך, אז נכין את הארוחה, נכין את הקפה, את הביסקוויט, אין לי את זה. אני באה לעבודה, וכשאני בעבודה, אני נגיד 5 שעות בעבודה, ואני לא יושבת דקה, כאילו אין דבר כזה, אני לא יושב דקה, וגם אם יש לי דקה, אז אני תמיד אמצא רגע מה לעשות בה. אז כשאני באמת עובדת, אז אתה יודע, בוא נודה באמת, עובדים 5 שעות ביום פרודקטיבי, כאילו ממש. בעיניי 3, אבל... בסדר, אז אני באה לעבודה ואני עובדת, כאילו אני לא, אני ממלאה, תסתכל את היומן שלי, כאילו אין לי אפילו, לפעמים אין לי הפסקת צהריים כזה. זה לא מפתיע. כן, ואז יש לי, באמת, תקשיב, אני מאז ומתמיד, לאיה אף פעם לא הייתה מטפלת, ולא היה לה בייביסיטר, כאילו וגם צהרונית כזה, כאילו, אתה יודע, היא לא נתיישר לאחרונה בגן. וכאילו אני ב3:15, נכנסת לאוטו אחרת, פשוט יש פקקים, ואני כאילו בבית. עכשיו, גם כשאני בבית, שוב פעם, זה לא, אתה יודע, יש... ואז מגיע הערב, וגם בערב קצת עובדים, אתה יודע, יש קצת זומים וזה, אבל... אבל גם זה קצת על הדרך, וגם את זה אני אומר ממקום דווקא חיובי. אני חושב שזה מאוד חשוב שאנשים יראו שיש גם מודל אחר להצלחה, שהיא לא שוחקת, והיא לא סטרס אינסופי, והיא לא... זה כל מה שיש בחיים. זה כאילו, זה החיים. זה נכון, כאילו, כי אני חושבת שאגב, אם הייתי צריכה לעבוד, כאילו, אני בעם בוא נגיד אני לא בסטרס, אוקיי? אני כאילו, אני בעם שאף פעם לא חווה סטרס, אני לא כזאת. אופי, כנראה זה, אתה יודע, זה עניין של אופי. אני כאילו אף פעם לא מכניסה את עצמי כאילו לפינות כזה, אתה יודע, אני אגיד לך גם עוד משהו, כי זה לא בן אדם שנורא מאורגן עם הזמן שלו, זאת אומרת, זה לא שאני כאילו מכינה וזה, והיום אני ככה, עושה ככה וככה וככה, אבל כן יש בי משהו כאילו מאוד מאזן ומאוזן, כאילו, אני אף פעם לא הבנתי את האנשים האלה שהולכים ב9 בבוקר וחוזרים ב8 בערב הביתה, וכאילו החיים שלהם זה כאילו עבודה. אף פעם לא התחברתי לזה. אני אומרת פשוט שעובדים כשצריך, ולא עובדים שלא צריך, אבל שוב, זה לא שאני גם כשאין לי, זה לא שכשאני לא עובדת אז אני מרשה לעצמי להיות בחופש. אוקיי? כאילו, כשיש ימים ממש בודדים שאני צריכה רגע חופש, וגם אז כאילו אני מתנצלת על זה מפה ועוד הודעה חדשה. אנחנו מתקרבים לסוף, ואני רוצה רגע לשאול אותך 2 שאלות אחרונות. אחד, מה הרגע מול הכי מאתגר או קשה שהיה לך בכל ה-18 שנים האלה? תראה, היו הרבה רגעים כאלה. היה רגע כזה לא אשכח שגיא ואני הלכנו לרואה חשבון שלי. לא אשכח את זה בחיים. זה היה בנובמבר, לפני הרבה שנים. ואז הוא אמר לי, תקשיבי לי, יש לך עוד חודש, כאילו להיות או לחדול פה בעסק. כאילו, העסק הגיע למצב איך זה קרה? אין יותר, אי אפשר לקחת יותר הלוואות, והיה לי, אחת הדירות של ההורים שלי היו ממושכנות. איך זה קרה? כי כאילו היה ניהול לא נכון, זה לא שהעסק לא הצליח בשום שלב, היה העסק מצליח כאילו באמת מ-day one. ואת אפילו לא הבנת אני לא ידעתי, אני כאילו באמת, כי אני בן אדם כזה אני לא בן אדם שמאוד, ההתנהלות שלו עם כספים היא לא פנומנלית, אוקיי? והיה כזה נקודה רגע בעסק, שזה עוד היה אפילו, זה היה כזה מה שלדעתי, אני לא זוכרת אם זה היה לפני החתונה או אחרי החתונה כזה, אתה יודע, זה פתאום רגע הבנתי שאימא'לה, אני יכולה לאבד להורים שלי את הפנסיה שלהם, כאילו אימא'לה, זה הפחיד אותי ברמות שלא ישנתי בלילה, והיה ברור שהיה צריך רגע לעשות איזה מהפך נורא גדול, ואז כאילו עשינו מהפך, כאילו זה היה אחד השלבים הכי מפחידים, כאילו, אתה יודע, וזה גם זה שכאילו, שגיא הוא חלק מהעסק, אתה יודע, זה דבר מאוד מפחיד, כי כאילו זה עסק משפחתי, אתה יודע, זה לא שיש, זה רשת ביטחון, זה כאילו היום זה מצליח, מחר זה יכול להתמוטט, אתה יודע, ואז זה מתמוטט, כל מה שזה אומר. יותר הפחיד אותך שיקרה משהו לעסק, או בגלל שההורים שלך... זה הכל, זה יקרה לי לזוגיות, לעסק, להורים שלי, כאילו זה היה רגע מאוד מאוד מפחיד. ישבתי, אני עד היום, כאילו, אתה יודע, ירדתי רגע למטה, אחרי השיחה עם הרואה חשבון, הייתה שיחה כאילו מאוד מאוד קשה, פעם ראשונה בחיים רגע שאימתו אותי, כי אני מבחינתי, הכל מושלם, יש לי מיליון קלות, אתה יודע, זה לא, גם לא, כאילו, זה לא אומר כלום.
קניתי רגע אייס ארומה, אמרתי רגע, כאילו, אני יכולה לקנות אייס ארומה? כאילו, זה כזה. בסדר, אבל כאילו, אתה יודע, זה היה רגע נקודת שפל, אבל גברנו עליה, תודה לאל. ואז הגיע כמה שנים, איזה שנתיים אחרי זה הקורונה, ובקורונה עשינו כזה סדר מאוד מאוד, זה היה כזה רגע מכונן, כי כאילו פתאום רגע היינו צריכים רגע להפסיק, וזה היה לגיטימי רגע להיפטר מכל האנשים שאתה יודע, שכזה לא באמת עבדו. והייתה תקופה טובה, ובגלל זה כאילו נורא כעסו לי, שאמרתי אז ברעיון, שהייתה תקופה מעולה בחיים. וזה רק מראה את הכוח בעצירה, לפעמים היא באה כאילו באופן כזה כפוי, אבל אם אנחנו יודעים לעשות את זה גם תוך כדי תנועה, ולקחת רגע, נכון. ולעשות זום אאוט, ושנייה להסתכל על הדברים, ולהגיד, אולי הכל טוב, אבל בוא גם נשים סימני שאלה, אולי גם יש דברים שאפשר לשנות. נכון. אני חושב שזה, אנשים ממיתים בערך של הדבר הזה. שאלה השנייה שאני רוצה לשאול אותך, זה על מה את הכי גאה בעצמך? על זה שהצלחתי, כאילו, להיות גם אימא במשרה מלאה, וגם בעלת עסק במשרה מלאה. כאילו... מדהים. כן, כי, אתה יודע, זה בדרך כלל דברים שכאילו אי אפשר לעשות ביחד, זה מאוד קשה. אנשים חושבים שזה או-או, אבל אני אגיד לך שאת לא הראשונה בפודקאסט שלי, שמביאה את המסר הזה, שאפשר גם וגם, ואני חושב שזה מודל מאוד מאוד חשוב. כן, כאילו ממש ברמה שאתה יודע, כל חג, מי מביא את העוגה לכיתה, כאילו באמת, זאת אומרת, גם אם יש לי יום צילום, וגם אם אני אטוס לחול, ותמיד כאילו יהיה את הדבר הזה שכאילו נקרא בית, כאילו... שזה גם עוגן. נכון. מדהים. אז לסיום, אני מזמין בסוף כל פרק את האורחים שלי לקחת איזושהי התחייבות לעצמם, אם הם רוצים, כי אני חושב שאנשים משפיעים ומוצלחים, צריכים לשאוף להיות הגרסה הכי טובה של עצמם כל הזמן. וכשאנחנו לוקחים התחייבות שהיא מצולמת, יש יותר סיכוי שנעמוד בה. אז בא לך לקחת איזושהי התחייבות לעצמך, לנגיד שנה הקרובה? כן. לטפל בבינג שלי. כאילו, להתחיל קצת לחקור את זה, כאילו, it's about time בגיל 45 וחצי. אני מסכים. רק בשביל זה היה שווה לבוא לפה. נכון. איזה כיף לי. היה לי כיף ממש, יואבי. כן? יש. יש. תעשי את זה עוד, טובה בזה. יאללה, סיימנו. תודה. אם אהבתם, תדרגו, לייקים, קומנטים, כל הדבר הזה מאוד מאוד חשוב, זה עוזר לאנשים לשמוע את התוכן הזה. אז יאללה, ביי.